אוכלת רייס סיריאל פעם ראשונה. טעים לך מים? אורז. טעים לך דייסה? אני אוכלת עם כפית. כמו ילדה גדולה. איזה כיף. זה טעים לך. איזה מוטי. אממם. חדש, זה גם מרקם חדש, אנחנו לא רגילים למרקם כזה. פעם באה נעשה דייסה מסטייק. מה איך אתה בלשון? טעים לך פיץ לאכול עם פיץ. כפית. לא רגילים לאכול עם כפית עדיין. זה כמו הפליטה שלך, רק נכנס. זה לא כמו הפליטה. אני לא באתי לדבר, זה בכלל כדבר. תגידי, בביישי. זה טעים? מבסוטית. את מבסוטית פיש פיש. אממם. אוכלת מאוד יפה. את אוהבת לאכול כמו גדולים? אני בעשה לך כמות של גדוד. זה לאכול כמו הגדולים. אחרי זה בטח תלכי לישון מלא. אממם. תספרי לנו, זה טעים לך? טעים לך עם הדייסה? איך זה מרגיש לאכול עם כפית, לולה? זה כיף? כמו הגדולים? איך זה מרגיש לאכול עם כפית? את אוכלת יפה. כן. אני חושבת פעם ראשונה, את אוכלת מקסים. איזה ילדה מתוקונת. עוד? תעשו על הסימן של עוד. את רוצה עוד? את אוהבת את זה, זה טעים לך קטנה. איך עלייך? שחקנית קולנוע, את רק רואה את המצלמה, זהו. את עושה שפריצים? את שמחה, קטנה. שר השירים. את שר השירים לחלב, ודייסה. עוד? את רוצה עוד? אנחנו נראה לתמיר מה זה. לא רק הוא יודע לאכול. הוא אוכל גזר כבר, הוא אוכל בטטה וקישור. זה כנראה יותר גדול. זהו, סיימנו?